אנחנו מתחילים הערב בסדרת כתבות חדשה, בדרך אל הבית. מה קורה למי שסוף סוף בכל זאת הולך וקונה דירה או בית? ערב טוב סיוון כהן. ערב טוב יעקב. והערב המשכנתה. בדיוק, אתה יודע, יש כבר סנוניות בעיתונות הכלכלית על כך ששוק הנדל"ן נעצר, שלא לומר על ירידת מחירים, אז לקחנו את כל הסיפור הזה צעד אחד קדימה. מה קורה כשכבר אתה מנסה לגייס את ההון, יש לך הון ראשוני ורוצה לרכוש דירה? הערב הפרק עוסק במשכנתה, שאתה יודע, משכנתה זה לא רק שוק, זה עולם ומלואו עם כל מיני טריקים ומניפולציות ודרכים להשיג הנחות של עשרות ולפעמים מאות אלפי שקלים. הכל תראה בכתבה שהכנתי עם הילה שי וזן. 90% מרוכשי הדירות בישראל לוקחים משכנתה. החוברות מבלבלות, המושגים מלחיצים, ורבים לוקחים את ההלוואה החשובה בחייהם, כשהם לא ממש מבינים את ההבדל בין ריבית פריים לריבית צמודה. השוק הזה מגלגל כ-60 מיליארד שקל בשנה, כשלמי שמוכר לכם את הכסף, עדיף שתדעו כמה שפחות. בדרך לסגירת ההלוואה. יש המון מרכיבים שהבנק לא מספר לך, כי לא נוח לו לספר לך, כי הוא לא רוצה שתדעי אותם. זה לא עולם שאנחנו מבינים בו. יש שוק של מחירים. יש עוד על מה לדבר? אני מבקש בשבילכם הנחה. ברור שמי שמתמקח טוב יותר מקבל מחיר טוב יותר. תגידו, יש מה לדבר על הגובה ריביות האלה? על גובה ריביות? כן. זה פשוט שוק פשפשים. כל הבנקאים היום... להתרשמות יש משמעות במתן הריבית. זה תלוי בטיב הלקוח. אחת הבעיות המרכזיות היא עודף האינפורמציה המסובכת ובליל המושגים הלא ברורים, בהם מציפים אותנו בפגישות הייעוץ. התחלנו ללכת בנק אחרי בנק, ובסופו של דבר הבנו שאנחנו לא מבינים כלום. פריים, ריבית משתנה כל שנה, ריבית משתנה כל שנתיים, דולר, אירו. קוראים לה ריבית בי, וזה הריבית הקבועה שלכם, כביכול זה בי פלוס 0.8. זה לא חוויה כל כך נעימה לעמוד מול המערכת הזאת, שאנשים, כמה כלכלנים יש בינינו, לא מבינים כלום מה קורה פה. מה זה פריים, מה זה ריבית משתנה, וזה גם מפחיד, מה אני מאמרת פה בהמון כסף על העתיד שלי. לפני שאתם מגיעים לפגישה עם הבנק, רצוי שתעשו קצת שיעורי בית ותלמדו מושגים בסיסיים. חלק מהטקטיקה היא לדבר על אין ספור דברים שנשמעים בהתחלה כמו סינית. אחר כך עוברים היועצים לשיטת הלחץ. אלה הריביות? נכון לעכשיו, יכול להיות שמחר תבואו אלה הריביות יהיו שונות. אני אווירת לחץ. מהר, אין לי הרבה חולצות כאלה על המדף. את רוצה את זאת? אני לא שומרת לך. עוד שעה היא איננה. אלה אם כן את חותמת עכשיו עוד חתם. פאניקה. מתאים לי, לא מתאים לי, מה יהיה? אני אלך, אני אחזור. כולם אומרים שהשוק עולה, מה אני אעשה? אבל מתחיל השוק, ומשכנתה זה שוק. את העניין הזה אתם חייבים להפנים. באופן מוזר, כשפנינו לבנקים להצעות ראשוניות, קיבלנו פחות או יותר את אותם המחירים. אפשר לטעות ולחשוב שאין מה לעשות, הכל דומה אצל כולם, אבל בפועל, בנקודה הזאת, מתחילה ההתמקחות, או בלשון העם, המסחרה. יש שוק של מחירים. ברור שמי שמתמקח טוב יותר מקבל מחיר טוב יותר. בריביות שלכם. כן. יש עוד על מה לדבר? אני מבקש בשבילכם הנחה. כמו שאני הולכת בשוק ומסתכלת כמה עולה העגבנייה הזאת, כמה עולה העגבנייה שם, ומתמקחת על המחיר. מדהים, נשמע מופרך, אבל זה בדיוק אותו דבר. אפשר ללכת למנהל הסניף, לדאוג להם לחשבון עם הנחות טובות. ללכת למספר בנקים, לעמוד על המקח, להתחרות על המחיר. זה תמצית המסחר. לא רק ההבנה שמדובר בשוק לכל דבר תעזור לכם. מסתבר שכשאתם מתיישבים מול יועץ המשכנתאות, יש דברים נוספים ששווים לכם עשרות ולפעמים מאות אלפי שקלים. הופעה, זה כמו רעיון עבודה, צריך להתלבש כמו שצריך, צריך להגיע בזמן, צריך אולי להגיע עם תיק מסמכים, צריך להגיע עם ניירות כתיבה ועם עת משלי. כששומעים את הדברים האלה זה נשמע קצת תלוש. מה זה משנה איזו חולצה או מכנס לבשתי? הרי הבנק אמור להתייחס אליי על פי הנתונים הכלכליים שלי. אז עשינו ניסוי קטן.
שלחנו את אותם שני אנשים עם אותם תנאים בדיוק לאותו הבנק, לאותו הסניף. בפעם הראשונה הם הגיעו בלבוש מרושל. בפריים, עשיתי לכם את זה פריים מינוס 0.2. זה טוב, זה ריבית טובה? ריבית טובה? וכל הלקוחות מקבלים את אותה ריבית או איך זה הולך? זה הריביות. כן, הריביות הן במגמה של עלייה כל העניין. לא נכון. כעבור יומיים שלחנו את אותו הזוג לאותו סניף בנק, שהפעם הם הגיעו בז'קט מחויית וסמלה. כל המידע ממש הכל, כרטיס שלי, שם, טלפון, סיוטים והזעות ליליות ממשכנתה, תרגיש חופשי להתקשר. קשה להאמין, אבל זו ההצעה שקיבל אותו הזוג בדיוק במראה מרושל. וזו ההצעה שקיבל במראה אלגנטי. פער עומד על כ-200 שקלים לחודש משך 25 שנה, כ-60,000 שקלים סך הכל, שווים ז'קט מחויית וסמלה. אם היה מראיין אותם מחשב אוטומט, והוא מקבל את אותה תשובה בדיוק. להתרשמות יש משמעות במתן הריבית. אני מציע לכל אחד שיתלבש יפה ושלא יהיה מרושע, זה תמיד טוב. בואו נמצא לנקודת הנחה שאין לכם זמן וכוח לעבוד בשוק הזה, וחוץ מזה גם ז'קט, זה לא בדיוק הסטייל שלכם. בדיוק בגלל זה ולאור הרפורמות במשכנתאות, קמו חברות ייעוץ שעושות לכם את העבודה. עשתה עבורנו את כל התהליך, החל ממשא ומתן עם הבנקים, שהם בעצם ניהלו את כל המשא ומתן מול הבנקים, ובעצם בחרו לנו את המסלול הכי טוב. רענן ודניאל דגן הסתובבו כמעט שנה בין הבנקים, בתקווה למצוא את המסלול האטרקטיבי ביותר שילווה אותם ב-30 השנים הבאות, אך בסופו של דבר השיגה להם חברת ייעוץ תמורת כ-5,000 שקל, הצעה זולה בכ-500 שקל משך 30 שנה, לעומת ההצעה הטובה ביותר שקיבלו לבד. חסכנו כ-180,000 שקל, את הריצות לבנקים, לקחת ימי חופש מהעבודה. נחזור לרגע על המספר. תמורת כ-5,000 שקלים בלבד, קיבלו בני הזוג דגן הצעה זולה בכ-180,000 שקלים ממה שהשיגו לבד. וכל זאת, בתוך שבוע. אני האמנתי שנחסוך, לא האמנתי שזה יהיה סכום כזה. היועצים בבנקים באמת נותנים תחושה שהם שם בשבילנו, ויגלו לנו הכל, ויעצו לנו, וכל העזרה שאנחנו צריכים. אבל אסור לשכוח שאותו בן אדם עובד בסופו של דבר לטובת הבנק. אבל גם כאן אל תטעו. העניין סבוך. קבענו פגישות עם לא מעט יועצי משכנתאות, חלקם היו הוגנים, אבל חלקם הבטיחו לנו הבטחות ללא כיסוי. אתה יכול להשיג לנו 70%? היום אין בעיה להשיג גם 90% מבנק. וגרוע מכך, היו גם כאלה שדרשו בטענות שונות ומשונות שכר טרחה מופקע, שגבוה משמעותית ממה שמקובל בשוק. אנחנו גובים בדוח 30-40,000 שקל. בשום אופן לא. משהו כאן לא נראה לי. כל היועצים שאני מכיר לוקחים 5,000, 4,000 שקל. אנחנו מתייבים את הפריבילגיה הזו. כמו שאתה לא יכול להשיג לבד אזרח רגיל שנכנס לדלפק, הפקידה. במקום שאת שומעת שיועץ אומר, בגלל פרוטקציה אני משיג משכנתה טובה יותר, תיזהרי וזה מדיף לזה ריח לא טוב. זה אנשים שאנחנו מתנהלים מולם, זה לא אנשים שאנשים רגילים פשוטים מתנהלים מולם. אבל זה לא נכון, לא ההיכרות ולא הפרוטקציה, לא הם שעושים את זה. מה שכנראה עושה את זה הוא המסה. ככל שתהיו לקוח גדול יותר, תקבלו תנאים טובים יותר. אז פרסמנו בפייסבוק מודעה קוראת לחברים שמחפשים משכנתה להתאגד, והלכנו לבנק כנציגים של 5 אנשים שזקוקים למשכנתאות. כשמנהל המרחב בבנק שמע על כך שהגענו, הוא מיד התנדב לייעץ לנו באופן אישי. אני מניח שאתם פחות טובים. כן. אנחנו רוצים שתהיו. בהנחה לכולם יהיו, אנחנו מדברים על ריביות. אני יכול לעשות הנחות, וזה... ומה לגבי עמלות פתיחתי? זה לכל תיק ונפרס, זה ברמה שלי. יכול לתת 50% הנחה למערכת פתיחתית, עד 75% הנחה, הכל אנחנו בדרך כלל לא עושים, אבל גם זה אפשר להגיד.
כמו שאתם רואים, כבר בפגישה הראשונה קבוצת משכנתאות הפייסבוק שלנו קצרה הצלחה מסחררת, כשהמנהל האדיב שמח להציע לנו אין ספור הטבות. נתן לנו ריביות הכי טובות שאפשר לכל אחד בנפרד, אבל הכי טובות, והנחה בדמי פתיחת תיק ככה וככה, והם יעשו כולה. מיקוח הוא שם המשחק. למרות מה שנהוג לחשוב, בבנקים לא תקבלו פחות או יותר את אותה הצעה. הפערים עומדים על עשרות ולפעמים מאות אלפי שקלים. נכון, זו אומנם עבודה, אבל זו עבודה ששווה לכם הרבה מאוד כסף. כן, סימן, נראה לי שבעיקר אנשים יזכרו להתלבש את... להתלבש, זה שווה 60,000 שקל בהצעה ראשונית. מעבר לזה, מי ששואל אותו גם את עצמו לגבי מחזור משכנתה, זו גם עבודה. המומחים שלנו ממליצים למחזר משכנתה או להתעדכן ולראות מה אפשר לעשות. בערך כל 3 שנים לצלול אל תוך העניין הזה, זה שווה הרבה מאוד כסף כאמור. מחר, כן. אם כבר גייסת את הכסף, עברת את השלב הסבוך והמתיש הזה, ועכשיו אתה מחפש דירה מקבלן. גם שם יש לא מעט בורות, יש כל מיני מניפולציות שמפעילים עליך נציגי המחירות. אני רוצה לתת לך הצצה קטנה אל אדם שאימן בעצם את משווקי המחירות. הוא הסכים לספר לנו את כל הסודות. הנה. גימיק נוסף שמפעילים עלינו, שאנחנו נכנסים למשרד ורואים את המגדל, וכתוב נמכר, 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 ואנחנו אומרים, כבר לא נשאר דירות, אז בואו ניקח את מה שיש. נשאר לי 100 דירות. חומה של דירות אחרונות. נמכרה, הלאה, מה עוד המצא? דירה 29 ו-5, נמכרה, הלאה. 4 ימים אחרו 11 דירות. כל זה כבר נמכר? כל אלה? הכל, כן. הנחת מועדון. מה עשיתי כדי שיעופו עליי מהשמיים 150,000 שקל? המבצע הזה ששוב חוזר שאנחנו עומדים 150,000 שקל הנחה. ההנחה היא לא תמיד הנחה אמיתית. זה אומר שלקוח פרטי, עם יכולת די טובה לעשות משא ומתן, יקבל את אותה הנחה בדיוק. סתם חשבתי, הוא לא מפנק אותך במזגן, כמו שלא... באמת? זה עוד לא שם, כן, זה מחר. מחר. יפה, תודה לך סיוון כהן. אנחנו נציץ על מה קורה בוושינגטון בבית הלבן. הנשיא אובמה אמור לצאת בכל שנייה, לומר משהו על המשבר הכלכלי, על ירידת דירוג האשראי של ארצות הברית. וכשהוא יגיע נשמע אותו. בינתיים נעבור הלאה. תושבי חריש אינם משלימים עם החלטת הממשלה להפוך את היישוב שלהם לעיר